בוא, כרמל, ניצת. עולה. תהיו מוכנים, תהיו מוכנים. קדימה, קדימה. יפה, יפה, מורן. עוד פעם. קדימה. יופי, יפה. לא לוותר, לא לוותר, קדימה. קדימה, לפתוח. חזק, ליוות, יופי. יופי, אדם, תמשיך, אדם. אורי מתחיל, אורי מתחיל. הם תופסים אותו בידיים, זה לא יפה. ראית? יופי, כרמל. מה רוצה שם מקדימה? צאו מה... יפה, יפה, אורי. אורי. שלנו. קדימה, לפתוח. קדימה, יפה, יפה, יפה. יופי. יופי, אורי. כרמל, להגנה, לחטוף. מור, כל הכבוד. רגע, אני רוצה לראות. אמא, תעשי לי תקשיב, אבל אתה מכאיב לי קצת, בוא נלך. יופי, עוד אחד, גול! אין מה לעשות, כולם נחים. תנוח, תצבור כוחות. עוד מעט, אתה תיכנס כמו כולם. איפה מורן? מורן! גול! אורי הזה כל הזמן מפציץ אותם. הבקיע? הבקיע אורי? אורי אלוף! עולה. מי זה, אורי קלה? הבקעתם גול. אורי. לחטוף, כרמלי. יאללה, לחטוף. לא היה גול. הוא צלם. אין לי הרבה זה.